זה המאמן בועז. בועז הוא אבא שלי, הוא מאמן טקוונדו מעולה. השאלה אם הוא יודע גם לבשל, היום אני אתגר אותו. שלום לכולם. כמו שאתם יודעים, אבא שלי מאמן טקוונדו מצוין מצוין. נכון. אבל הפעם אני מזמין אותך לתחרות בישול. בישול? כן. תסתכלו עלינו טוב טוב ותגידו לנו מי הכין את המנה הכי טובה. אבא, אתה מוכן? אני מוכן, ואני אומר לך שאני מנצח אותך. אני מנצח אותך בכך. יאללה, קדימה, בואו נתחיל. יאללה. טוב, מה שאני הולך להכין זה ספרין רול. זה דפי אורז עם גבינה. טוב, אני אכין היום חביתה, אבל מיוחדת. חביתת פטריות עם גבינות. אני בטוח שאני יכולה לנצח את שובל. טוב, אני מתחיל להכין. מה שצריך זה שתי דפי אורז. אני פורס עכשיו גבינה מלוכה. חותך קצת ככה. אני שם. שימו כמה שבא לכם בכמות שלכם. אנחנו מתחילים בלחתוך פטריות. אין סיכוי שיובל לוקח אותי. אנחנו עוד נקטע גז, נכין אותו שיתחמם, מורך מהפורד שמן זית, לוקח את הפטריות כמו שהם, ישר למחבת. מדליקים את הגז בזהירות, שמים שמן על הצדדים, אפילו לקחת כזה לכל מי שיש ולמרוח ככה. אני לוקח שתי דפי אורז מצמיד, כי אז זה יהיה דביק, ואז לא תצליחו להדביק את זה, ואני פשוט מרטיב את זה, ושם בצד השני מרטיב, הולך לגז, ושם. עכשיו אני שם את הגבינה המלוכה שלי, ישר אתם צריכים לשים את הגבינות, קשה פטריות יתגנו מעט, ולוקח שתי ביצים, כמו שף מקצוען, ומערבן את הביצים, מכין אותם. מעט מלח, מעט פלפל, שם מעט מלח, מעט פלפל שחור מי שאוהב, ומערבן את הביצים, טוב, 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 טוב. נתן לזה עוד כמה דקות, שיהיו קצת צרובות. עכשיו אני שם את הגבינה הצהובה. ככה חותך אותם ושם. וואי, זה טעים, אבא שלי הולך להפסיד. עכשיו אני לוקח עוד שתי דפי אורז ממש ממש מהר, שלא יסרף. אני מצמיד אותם ומרכיב כמובן, לא כזה. לא הרבה, ואני מחכה ושם על השכבה הזאת. ניתן לפטריות להיצרב מעט, נשים את הביצה, על זה נשים גבינה, נהפוך שני צדדים, נשים בצד מעט אבוקדו, מעט זיתים, ואני אומר לכם שאני מנצח את יובל. אוקיי, הפטריות צרובות. אני לוקח את הביצה, אני מוסיף, מערבב טוב טוב שהפטריות יהיו מחולקות באופן שווה. עכשיו אני ככה עושה ואני הופך את זה בזהירות ומחכה, איך זה נראה מגרי. ומוסיף גבינה צהובה מלמעלה, ואני אומר לכם שאין סיכוי שיובל מנצח. בואו תראו. עכשיו אני מרים את הגז ואני מורח את הגבינה שתנמס בכל הצדדים. עכשיו אני הופך עוד פעם. וואי, אז תקעו איך זה מתנפח. וואי, זה נראה מגרר רצח. בא לי עכשיו לאכול את זה, אני לא צוחק.
אין דבר כזה שמאמן טקוונדו לא יודע להכין חביתה. טוב, עוברים לשלב של הצלחות. שמים את החביתה המיוחדת שהכנתי על הצלחת, בערימה. מוסיפים לזה אבוקדו בצד, מוסיפים 2, 3, 4 זיתים. וזאת המנה שלנו. זאת המנה המנצחת. אני הולך לקחת צלחת, ואני לוקח עם זה, ושם. ואני לוקח, זה ככה, וזה נראה קרנצ'י. לוקח זיתים, קצת, שם. וטעים, וזו המנה שלי. טוב, זו המנה שלי, זו המנה של יובל. אתם צריכים לכתוב לנו מי לדעתכם ניצח, או אני או יובל. תכתבו לנו בתגובות איזה מנה ניצחה.